רבי שמעון בן אלעזר, אני קורא עכשיו קטע מגמור במסכת מגילה. רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים קללות שבתורת כהנים קודם עצרת, ושבמשנה תורה קודם ראש השנה. יש לנו שתי פרשיות של קללות, פרשת בחוקותיי ופרשת כי תבוא. את הקללות של פרשת בחוקותיי אנחנו קוראים לפני חג השבועות. ואת הקללות של פרשת כי תבוא קוראים לפני ראש השנה. אומרת הגמרא, מה איתה, מה? למה עזרא הסופר תיקן את התקנה הזאת? אמר אביי, ואיתם הריש לקיש, יש אומרים שריש לקיש אמר את זה, כדי שתכלה שנה וקללותיה. אנחנו מכירים את הנוסח הרגיל שאומרים את זה גם בתפילה וגם בעוד מקומות, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אבל בגמרא זה לא כתוב ככה. בגמרא כתוב, תכלה שנה וקללותיה. אומרת הגמרא, בישלמה שבמשנה תורה, כדי שתכלה שנה וקללותיה, באמת, משנה תורה זה חומש דברים. פרשת כי תבוא שקוראים בחומש דברים, זה באמת לפני ראש השנה, אז באמת זה ברור, השנה מסתיימת, אז קוראים שתכלה שנה וקללותיה. אלא שבתורת כהנים, הפרשת בחוקותיי שבחומש ויקרא, אתו עצרת ראש השנה היא? עצרת זה חג השבועות. מה שייך פה? מה זה ראש השנה? ממתי בחג השבועות קוראים משהו, תכלה שנה וקללותיה? זה אמצע השנה. תרצו, שתי שלי שנה. מה שייך פה? זה לא לפני תחילת שנה, זה לא לקראת סוף שנה, זה... ככה שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, אין, כן, כן, כן. עצרת נע מראש השנה. גם חג השבועות זה ראש השנה. דתנן שלמדנו במשנה, ובעצרת על פירות האילן. חג השבועות נידונים על פירות האילן, יש יום הדין. יש לנו בארבעה פרקים העולם נידון, ככה המשנה, מסכת ראש השנה אומרת. בארבעה פרקים, ארבעה זמנים בשנה, יש דין. בפסח על התבועה. פסח זה על התבועה. תבועה זה כל מה שגדל ישר מהאדמה. בעצרת על פירות האילן. חג השבועות, דנים על הפירות של האילנות. בראש השנה, ראש השנה זה מה שאנחנו באלף בתשרי, כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. אז כל האנשים שבעולם עוברים, והוא דן את בני האדם. ובחג, זה סוכות, נידונים על המים. בסוכות, מה שדנים זה מה הדין של המים. יהיה מים, כמה מים, איך מים. אז אומרת הגמרא, כן, גם עצרת זה ראש השנה, שיש בו יום דין. הדבר הזה הוא קצת תמוע. אם אנחנו נתפסים דווקא על עצרת שזה ראש השנה, גם פסח הזה ככה זה ראש השנה, גם סוכות זה ראש השנה. זה דבר שהוא תמוע. גם מה הקשר שדנים על פירות האילן שזה עושה את זה לראש השנה? פירות האילן. אנחנו בני אדם, מה שייך פירות האילן? ראש השנה של א' בתשרי זה דנים את האדם, תחילת שנה. מה שייך חג השבועות? נושא שצריך לברר אותו. דבר נוסף שצריך פה בירור, צריך כאן להבין אותו. מה זה הלשון הזאת, תכלה שנה וקללותיה? תכלה השנה והקללות שלה. כאילו, מה זאת אומרת, לשנה יש כללות, שנה זה בהכרח קללות, מי יודעת השנה ברוכה. כאילו, מה זה הדבר הזה? תכלה שנה וקללותיה. זה כאילו נשמע כמו ברכה כזאת, אם מברכים אדם, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה או ברכותיה. בסדר, אם אני אומר את זה או אתם תגידו את זה, זה בסדר, אבל כשהגמרא אומרת את זה, יש כאן משהו שהוא מאוד מאוד מדויק. שנה, כללות. והאמת היא שבתפילת 18 של כל יום אנחנו מתעסקים עם הדבר הזה. יש הרבה ברכות בתפילת 18 שהנושא שם זה עם ישראל. גואל ישראל, רופא חולה עמו ישראל. שמתם לב? אבל כשמגיעים לברכת מברך השנים,
ברך עלינו השם את השנה הזאת. שנה צריכה ברכה. ברוך אתה השם, מברך השנים. השנה צריכה ברכה. שמתם לב? ברך עלינו זה נושא של שנה היא צריכה ברכה. אם השנה צריכה ברכה, אתם מבינים שיש פה כללה בשנה. ואנחנו מתפללים, ברך עלינו, תברך את השנה, שלא תהיה מקוללת. אנחנו באים להפקיע מזה. לא אומרים, מברך עמו ישראל, לא את זה, מברך השנים. גואל ישראל, הופך עולה עמו ישראל, מברך עמו ישראל. קלאסי, לא? לא ככה כתוב. מברך השנים. יש איזה נושא שצריכים לברך את השנה. מברכים שנה. מה זאת אומרת לברך שנה? מברכים שנה? מה זה הדבר הזה? אבל קל לראות כאן, כן, אם מברכים את השנה, סימן שיש פה איזושהי כללה בשנה. זה מתחבר טוב מאוד, מתכתב עם הגמרא. תכלה שנה וקללותיה. שנה יש בה משהו מקולל. בעצם זה שזה שנה. עכשיו, כל מה שאני אומר עד עכשיו, אני לא מסביר כלום, אני עדיין רק, איך אומרים, מברר ומדייק, הנה פה, הנה פה. אז רואים פה איזשהו קשר, אבל עדיין לא הסברנו איך ולמה וכמה. זה בעזרת השם מה שננסה היום לדבר עליו בחלק מהשיעור. עצם המושג ברכה, ברכה זה חידוש. לחדש דבר. לחדש. זאת אומרת, אם יש לי דבר גדול ואני מחלק אותו להמון המון דברים, אז היה לי אחד ועכשיו יש לי הרבה. זה לא יתברך, זה אותו דבר. רק זה לא בגוש גדול, אלא זה בכמה וכמה דברים קטנים. מה זה ברכה ששרויה בדבר? היה לי אחד, נהיה לי שתיים. נכון? זה מתרבה. הריבוי תמיד הוא ברכה. אנחנו רוצים שיהיה לנו עוד, אז אנחנו זקוקים לברכה. ברכה זה גם. מכאן הלשון, כן, חידוש, חידוש, ברכה זה לחדש. עכשיו שימו לב, תראו דבר מעניין. אומרים חז'ל, אין הברכה שרויה, הלשון בחז'ל זה אין הברכה מצויה. מה מסרת תענית? אין הברכה מצויה לא בדבר השקול, ולא בדבר המדוד, ולא בדבר המנוי, אלא בדבר הסמוי מן העין. העולם שלנו זה עולם שקשה לתפוס בו מושג של ברכה. כן? תראו, אנשים שלא מאמינים בבורא עולם, אחד מהדברים שהם מאוד מאוד מזלזלים, ואנשים שהם שומרי תורה ומצוות, זה בכל כל הדבר הזה שנקרא לבקש ברכה. כאילו, מה הברכה? מה הברכה תעזור? מה שיש, יש, מה שאין, אין. העולם הוא קצוב. יש. הם לא יכולים לתקלות דבר כזה שיש ברכה. מאחד, טוב, נהיה שתיים, זה לא יכול להיות. אין מושג של ברכה. קשה להם לקבל את זה. העולם, כמו שהעולם נראה בעין, באמת אין הברכה השרויה בדבר, לא בדבר המדוד, השקול. אי אפשר. ברגע שדבר הוא נכנס כבר לתוך המסגרת של העולם הזה, והוא נראה גשמי כמו שהוא, כבר ברכה לא יכולה לחול בו. יכולה אם יהיה נס גלוי. אבל אנחנו לא בונים על ניסים גלויים. אין סומכים על הנס. היו ניסים גלויים. היו. היו הרבה. אבל זה נקרא נס מעצם העובדה שזה לא דרך הטבע. ודרך הטבע מה שיש, יש, מה שאין, אין. אפשר לקחת אחד ולחצות אותו לשניים, אז הוא יהיה שניים. אבל אי אפשר לקחת אחד ולעשות אוקוס פוקוס ויהיה שניים. זה לא עובד. זה לא עובד. ברכה במהותה זה חידוש. דבר שהוא מנוי, ספור, אתה יודע כמה יש, הכנסת אותו למסגרת של העולם הזה, כבר ברכה לא תשרה בו. זהו. אם אתה יודע שיש לך בארנק 100 שקלים, ספרת, בדקת, יש 100 שקלים, אין מצב שמחר הבוקר תקום ופתאום מ-200. לא, גמרנו. אתה יודע שיש 100, הכנסת, הידיעה שלך הכניס את זה לפורמט של העולם הזה, לסיסטם של העולם הזה, שמה שיש, יש, מה שאין, אין, כבר ברכה כבר לא שורה פה. כדי שתהיה ברכה, צריך רק בדבר שהוא סמוי מן העין. אם הוא סמוי מן העין, מה, אז הוא לא נמצא? מה הכוונה? היות שמה שבעצם מחשיב דבר בעולם זה, אם אנחנו יודעים שהוא קיים, זאת אומרת, אין ערך, כן? אם יש בעולם דבר שאף ברור בעולם לא יודע אותו, הדבר הזה קיים, אבל אף אחד לא יודע מזה, אז זה בעצם זה כמנדלייט, זה כאילו איננו. כי מה שנותן חשיבות לדבר זה אם אנחנו יודעים. כן? כמו שאם בא לקנה לשתו מתנות, אבל הוא לא ייתן לו, הוא יכביל לה את זה כל הזמן.
אחרי 100 שנה, אגיד לו, אתה בחיים לא הבאת לי מתנה. היא אומרת, כל יום הבאתי לך. אז הוא הביא לה או לא הביא לה? הוא הביא לה. כל צורות הקניינים, החתים אותה על טאבו אפילו. אם היא לא יודעת שהיא קיבלה, אין את המתנה. תמיד התפיסה, הידיעה, ההבנה, היא נותנת לדבר משמעות. ברגע שאנחנו יודעים מדבר, אז זה עכשיו קיים. זהו, זה יש. זה יש, כבר ברכה כבר לא תחול עליו. אם אנחנו רוצים להשאיר דברים במסגרות של ברכה, שזה יוכל להיות מאחד יש שתיים. איך זה יכול להיות? בעולם הזה אין, מאחד לא נהיה שניים. לא יכול להיות. תשאיר את זה סמוי מניין. סמוי מניין זה אומר, זה כאילו איננו. זה איננו, יכולה לחול כאן ברכה. יכולה לחול כאן ברכה. אתם יודעים, בתורה כתוב, כן? זה חומש ויקרא. ונוקב שם השם מות יומת. בנוקבו שם יומת. מה זה נוקב? נוקב שם השם. אומר רש"י, נוקב לשון כללה. שאנחנו יודעים, כן? לנקוב בשם של מישהו זה לא לקלל אותו, זה כמובן להגיד את שמו המפורש. לנקוב בדבר, לנקוב בסכום. מה זה לנקוב בסכום? אני יודע מה הסכום, אני לא מגלה לכם, אבל אני נוקב בסכום, דו, יש כאן 1232. אמרתי, מספר. אז עכשיו כולם יודעים מה יש פה. לנקוב זה להכניס דבר לידוע, להגיד אותו מפורש, גלוי. איך בלשון הקודש המילה נקוב נהיה כללה? בנוקבו שם יומת. הרי לא כל מי שמזכיר שם שמיים, חס וחלילה, מי שמזכיר שם שמיים, מת, למה? אסור סתם להזכיר שם שמיים, זה נכון, זה ביזוי, רק אם יש צורך. אבל בתורה כתוב שזה לקלל, מי שמקלל את השם, בנוקבו. כן, מה יקוב לו קבו קל, כן, בפרשה של פרשת בלק. וקבותו לי משם, לקלל, לקלל זה קובה, לקלל, לקוב, לקוב ויבי לקחתיך וגם ברכת ברך. לנקוב, כן, זה נקרא לשון כללה. איך לנקוב זה נהיה לשון כללה, איך זה, מה הקשר בין השניים בכלל? תשובה, כשיש דבר שאתה נוקב את המספר, אתה מגלה את המספר, כבר ברכה לא שורה פה. זהו. אם זה לא ברכה, זה בכלל כללה. ברור? זה אחד לאחד. לנקוב דבר, להגדיר אותו, לנקוב זה לשון כללה. בדרך שגילית אותו, אתה כבר, מהברכה כבר יצאת. ברכה רק בדבר הסמוי מן העין. אם אני אומר שלנקוב, הרי לשון הקודש, אם יש לי אותיות והן חוזרות על עצמן במילים שונות, בעצם העובדה שזה אותן אותיות, זה אותה משמעות. אז מה שאני אומר עכשיו, כן? אם לנקוב זה לשון כללה, אז את האותיות נון קוף בית אנחנו מוצאים במילה נקבה. נקבה זה כללה. אם נקבה זה כללה, וזכר ונקבה הרי זה הופכים תמיד, אז מה זה זכר? ברכה. המהר"ל והגאון מווילנה אומרים שזכר בגימטריה ברכה. אז נקבה זה כללה? אבל אם לנקוב זה לקרא לקלל, לנקוב. אז נקבה זה כללה? אז זה ברור שנקבה זה לא כללה. זה גמרא, גמרא. עומר רבי תנחום, עומר רב חנילוי, זה גמרא מסכת יבמות. כל אדם שאין לו אישה, שרוי בלא שמחה, שרוי בלא ברכה, שרוי בלא טובה. בארץ ישראל אמרו, שרוי בלא תורה, בלא חומה. רב הבר אולה אמר, בלא שלום. אבל אחד מהרשימה שהוא שרוי בלא זה, שרוי בלא ברכה. מישהו בלי אישה, אין לו ברכה. יש לו אישה, אז הוא מביא על עצמו ברכה. אבל נקבה זה לשון כללה. אז המהר"ל מדבר על זה. המהר"ל מדבר על זה. אומר המהר"ל, זכר בגימטריה ברכה, וכל ברכה הוא בסמוי ונסתר מן העין. אבל הנקבה, הפך זה. בדיוק הפוך, שלשון נקבה כמו ויקוב את השם. זה במקלל, ויקוב את השם, הוא כילל, שהוא כללה. והוא לשון ויאמר נקבה שכרך עליי ואתנה. ככה יעקב אמר ככה לבן אמר ליעקב, בוא תגיד לי כמה לשלם, אני משלם. נקבה שכרך עליי ואתנה. לנקוב, לנקוב זה לגלות. שהוא לשון מפורש, לגלות. שהמפורש אינו סמוי, ולכן הוא לשון כללה.
זאת אומרת, זה לא שזה כללה, אלא הדבר שהוא גלוי, הוא נוגד במשהו את העניין של הברכה. דבר אחד אני יכול להבטיח לך שאת הכל לא נסביר היום. לא כי אין זמן, אלא כי אני לא יודע. אני קצת יודע מה שאמרו לי. אז רק זה מה שאני אומר. רק זה מה שאני יודע. אני לא יודע. אמיתי. ומפני כך אמרו, 10 קבין שיחה ירדו לעולם. 9 נטלו אנשים. אישה נטלה. אנשים נטלו 9 קבין, כך אומר המהר"ל, 9 קבין של שיחה. מה זה שיחה? שיחה זה בעצם לגלות דבר, לפרוט אותו, וככל שמדברים יותר, מגלים יותר, מפרטים יותר. יורדים לפרטים, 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 לפרטים. כל מי שנשוי, אז הוא יודע את זה. זה לא דומה כשגבר מתאר מה היה, ואישה כשהיא מתארת מה היה. היא מתארת עד הפרטים הקטנים. וכשהיא שואלת את הגבר, אז היא גם כן מתעניינת עד הפרטים הקטנים, לגלות הכל. מה זה משנה? מה זה מעניין? מה זה חשוב? העיקר הנקודה. האישה זה חשוב לה הכל. היא מגלה. אישה עניינה לגלות. בהולדה. כל מה שיש לגבר לתרום לנושא ההולדה זה דבר שהוא לא ניכר ולא נראה. אבל האישה לוקחת את זה, ואת זה היא הופכת את זה לדבר נגלה. ההולדה יוצאת ממנה. היא לוקחת דבר שהוא סמוי מן העין לגמרי. והיא בונה אותו לרמה שפתאום רואים ילד יוצא, ילד, מביאים לאבא ילד בידיים. היא מגלה את זה. וכל דבר שהוא מגלה, לגלות דבר בעולם. נכנסים כזה, זה יוצאים מהפרשה של סמוי מן העין. אז זה לא מובן, היא לא כללה במובן שהיא לא, הוא ברכה והיא כללה. אלא יש כאן משהו מהותי. גבר, בגילוי שלו, כן, בתרומה שלו למה שקורה בעולם, הגבר נותן חלק שהוא סמוי מן העין, לא רואים שם כלום. והאישה יודעת לקחת את הכלום הזה בגוף שלה ולהפוך אותו לילד שלם מושלם, פשוט לייצור. היא מגלה את מה שתמון אצל הגבר בסוד, בנסתר. אז אצל הגבר שייך לקרוא לו זכר, זה ברכה. ואצל האישה, להיות שתפקידה זה לגלות, לכן עניינה גם היא מדברת, היא מגלה, היא מפרטת, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. זה העניין שלה בעולם. היא יורדת לפרטים הקטנים. אם היו נותנים לגבר לסדר שולחן, הוא היה שם צלחת, כפית ומזלג וסכין. זהו. אישה, היא שמה, היא מפארת, עד הפרטים הקטנים, הכל מגלה, מגלה, הכל שיהיה כמו שצריך. זה עניינה בעולם. זה עזר כנגדו, זה השלמה. לכן אצל אישה, הניסיון שלה, הניסיון הוא, כן, החזל אומרים על האישה שבטבעה היא יצאנית, היא אוהבת את החוצה. ולכן המשימה שלה, כן, זה לא לגלות, זה להיכנס פנימה, כל כבודה בת מלך, פנימה. התפקיד של האישה במופגן זה לדאוג מאוד מאוד לעניין הצניעות. כי יש לה עניין שעניינו לגלות. היא לוקחת דבר סמוי מן העין והופכת אותו לדבר הנגלה. אז גם באופי שלה זה יבוא לידי ביטוי. היא תדבר, הדיבור מגלה. אז זה לא כללה וברכה במובן שהגבר מבורך והאישה מקוללת. חס וחלילה. הרי חז"ל אומרים, השרוי בלא אישה, השרוי בלא ברכה. הוא שרוי בעוד הרבה דברים בלי, אבל אחד מהדברים ברשימה הזה, זה בלי ברכה. אין ברכה, הוא לא מביא ברכה אל ביתו. טוב. אחרי שהבנו עכשיו שדבר שהוא ברכה, זה חייב להיות דבר שהוא סמוי מן העין. ברגע שדבר מתגלה, אז הוא כבר יוצא מכלל ברכה. הוא יוצא מכלל ברכה. הנושא הזה הוא גם קשור באיזשהו קשר לכל הנושא של עין הרע. אבל זה לא הנושא שלנו היום, כן? אבל העין הרע היא פוגעת איפה שהדברים יוצאים מדי לגילוי. להסתיר, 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 להצניע. שנה, מה זה שנה? לנו לתמיד נדמה שהשנה עכשיו זה לא השנה שעברה, זה לא השנה שלפני שנתיים, זה חדש. אבל שנה היא לא נקראת על שם החידוש. השנה נקראת על שם שהיא חוזרת על עצמה. ככלב השב אל קיאו, ככה אומר שלמה המלך. ככלב שב אל קיאו, כסיל שונה באיוולתו. שונה זה חוזר, עוד הפעם, עוד הפעם. לשנות זה לחזור. אנחנו כשאנחנו לומדים, אז הלימוד שלנו תמיד אנחנו אוהבים חדש, לא אוהבים לחזור.
אבל המשנה נקראת על השם לשנות, ולחזור, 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 ולחזור. עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. לא החידוש, ההפך. מה שיש, לחזור עליו. השנה היא שונה, היא שונה את מה שהיה. שונים את זה עוד הפעם ועוד הפעם. לא שונה במובן שהיא אחרת, אלא היא נשנית וחוזרת עוד הפעם ועוד הפעם. כל האורות שהיה במתן תורה, כשעם ישראל קיבלו תורה, זה חוזר כל שנה בחג השבועות שלנו. כל האורות שהיה בליל הסדר, כן, שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי ישראל ויקה בנוקפו את בתי המצרים, זה חוזר כל שנה, אחרי זה קרה ליל שימורים גם אצלנו. לא זכר למה שהיה, זה לא זכר, זה זה. חייב אדם לראות כאילו יצא ממצרים, אתה עכשיו יוצא ממצרים, מה מצרים, איפה מצרים, איפה? הכל אותו דבר, הכל חוזר. כל שנה בשביל של פסח קוראים את קריאת ים סוף, לזכר, לא לזכר. הכל האורות של קריאת ים סוף, ראתה שבחה על הים, זה עכשיו חוזר, שביל של פסח. חן על זה. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. ראש השנה. העולם נברא בחפי באלול, כפי שיטת רבי אליעזר. היום השישי לבריאת העולם, א' בתשרי, זה בריאת האדם. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב, איזו לרעב. זה חוזר על עצמו. עכשיו נברא האדם מחדש. נברא, מה עושים איתו? יום דין. לפה, לשמה, מגיע, לא מגיע, בודקים. זה לא זכר לבריאת האדם. לא, הוא נברא עכשיו. שווה את זה או לא שווה את זה? בואו נבדוק, פותחים ספרים. סוכות, כי בסוכות הושבתי. זה חוזר, אותו מה שהיה להם, כן, ענני הכבוד, כן, משלומית שלומד חומש. כן, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. אז בגמרא יש מחלוקת, בסוכות זה סוכות ממש, הם ישבו במדבר בתור סוכות. אנחנו מקש, עשו סוכות. רבי ישוע ורב לזר, נראה לי, זה שני תנאים. רב לזר אומר, זכר לענני הכבוד, או רבי עקיבא, לא זוכר. זכר, רבי עקיבא, רבי אליעזר, כן, אבל מי זה החולק עליו? רבי אליעזר זה זכר לענני הכבוד, אם אני לא טועה, אבל יש את החולק עליו. רבי אליעזר אומר, זכר לענני הכבוד. זה בסוכות הושבתי. עכשיו, לנו תמיד נדמה שמה זה הפשט ומה זה הדרש יותר. סוכות ממש, זה היה פשוט, בסוכות הושבתי, סוכות וסוכה. כל אחד שם בנה לו כוך כזה. רבי אליעזר אומר, זכר ענני הכבוד, זה כזה דרש כזה, ענני הכבוד, נקרא לזה סוכה. אבל מי שמסתכל ברש"י בחומש, רש"י הוא כותב פשט. כי בסוכות הושבתי זה ענני הכבוד. רש"י מביא את ענני הכבוד כפשט. כי בסוכות הושבתי, הקדוש ברוך הוא, בצורה פשוטה, הושיב אותנו בצילו. בצילו חימדתי וישבתי, ופרוס עלינו סוכת שלומך. אנחנו באמת ישבנו בסוכה של בורא עולם, אצלו בבית. אצלו בבית ישבנו, זה פשוט ככה. וכל שנה הוא קורא לנו חזרה, בואו, בואו אליי הביתה, כנסו. תעזבו את הבית שלכם. בואו אליי הביתה, כנסו לסוכה שלי. כנסו לבית, זה הפשט הפשוט. ופרוס עלינו, כי אנחנו נכנסים לסוכה, לאותה סוכה של אז. אז כל שנה זה חוזר. אם השנה, כן, היא מלשון שהיא חוזרת על עצמה, זאת אומרת ששום דבר לא מתחדש השנה. אין חדש. הכל זה מה שהיה. מה שהיה הוא שיהיה. זאת אומרת, זה הכל גלוי כבר. אם הכל גלוי, אין בזה ברכה. עצם העובדה שהשנה היא כבר התגלתה, כל מה שהיה כבר היה, וזה רק יחזור על עצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וזה ידוע מראש מה הולך להיות בכל יום. איזה אורות יהיה... כן, אצל המקובלים, מה שיודעים, כל רגע, בכל שעה, איזה שם פועל, איזה... הכל ידוע. הקיצור, הכל כבר גלוי. אם זה גלוי, אין ברכה. לא רק שאין ברכה, זה בכלל הכללה. לפני שאנחנו מחדשים שנה עלינו, אנחנו קוראים פרשה של כללות, כביכול אנחנו אומרים, תכלה שנה וכללותיה. השנה בעניינה היא כללה, כי היא שונה, היא חוזרת על עצמה. אנחנו רוצים ש... הכללות ייפסקו, אנחנו מברכים, מברך השנים. השנה צריכה ברכה, כי השנה בעניינה, מעצם זה שהיא גלויה כבר, אז היא כללה. כבר ברכה לא יכולה לשרות עליה. אז אנחנו מברכים, מתפללים, כל יום 18, 30 ביום. ברך עלינו, ברוך אתה השם, מברך השנים. יש גם מברך עמו ישראל, אבל זה לא פה. פה זה תפילה שהשנה תתברך. השנה זקוקה לברכה. מכלל,
שיש בה איזושהי בעיה של כללה, תכלה שנה וקללותיה. אז עד עכשיו ביארנו את הנושא הזה של למה זה ביארנו. קצת נגענו טיפה, כן? נגענו קצת בנושא הזה של מה זה התכלה שנה וקללותיה, מה זה המושג הזה, למה צריכים, למה השנה היא קשורה לקללות. קצת ביארנו. ועכשיו ננסה להבין את הקטע השני של... שהגמרא אומרת, כן, חג השבועות זה גם ראש השנה. ואומרת, כן, אין, עצרת נע מראש השנה הוא. מה הראיה? שכתוב במשנה שבעצרת נידונים על פירות האילן. פירות האילן נידונים. מה יהיה עם פירות האילן? משבועות עד שבועות. אז שאלנו, אם זה סיבה שזה יהיה ראש השנה, פירות האילן, אז פסח זה סיבה שזה גם יהיה ראש השנה, כי בו נידונים על התבואה. אז גם סוכות זה צריך להיות ראש השנה, כי בו נידונים על המים. מה דווקא נתפסו לחג השבועות? טוב. אז זה צריך לדעת. יש בעצם שתי בריאות של אדם. יש את הבריאה, מה שנקרא, האדם האוניברסלי, שזה לא משנה, יהודי, גוי, כולם. האדם נברא, אמרנו לשיטת רבי אליעזר, וככה אנחנו פוסקים. ככה בסידור, שכל העדות אנחנו אומרים. עד כמה שלא יודע, זה בכל העדות, אולי לא כולם כולם, אבל זה הנוסח המקובל, זה היום תחילת מעשה הזיכרון ליום ראשון. בראש השנה אנחנו אומרים, זה היום זיכרון ליום ראשון. פה התחיל הכל, כשהאדם נולד. למה העולם הרי נברא בחפי באלול, למה זה נקרא א' בתשרי? כי עד שאין בן אדם, אין שום משמעות לבריאה. אם אין בן אדם שיודע להסתכל לכל איזה שמש ולהבין את המשמעות של שמש, אין איזה משמעות לשמש. עולם של חיות הכי יפות שיש. במה לא מבינה שמש, ירח, כוכבים, משמעות של עולם. היא לא מבינה את המשמעות של עולם, רק מה שהיא רואה, היא רואה. כמו תמונה, היא לא, אין לה שום מושג מה היא רואה. אז אין איזה משמעות כעולם. כשהאדם נברא, ביום השישי לבריאת העולם, שזה א' בתשרי, פה עכשיו יש משמעות, כאילו עכשיו העולם נברא. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. זה קשור מה שאמרנו מקודם. דבר שהוא מתגלה, הוא נחשב. יש אדם שרואה, אדם שרואה ומבין, עולם, או יש עולם, מה זה העולם היפה הזה? יש עולם. זה נקרא שהוא נברא באלף בתשרי. וזה מה שהמשנה אומרת, בראש השנה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. בני מרון הכוונה אחד אחד. כולם עוברים בדין. גם הגויים. גם הגויים. כולם עוברים. ראש השנה זה בריאת האדם. אדם באשר הוא אדם. זה ראש השנה אחד. יש וו בסיוון. זה גם מופיע בראשונים. גם הגוי מדבר על זה. חג השבועות זה גם כן נולד פה אדם, אבל לא אדם האוניברסלי הרגיל, אלא כאן זה אדם שהוא בחינת אילן. אילן, עץ. עץ. וזה מה שהמשנה אומרת, כן, הגמרא אומרת, עצרת זה גם ראש השנה, כמו שכתוב במשנה, שנידונים בו על פירות האילן. חג השבועות האדם הוא נברא כאילו מחדש, אבל בחינת עץ, בחינת אילן. אומרת הגמרא, לכן זה ראש השנה, הראיה היא שנידונים בו גם על פירות האילן. פסח זה תבואה, לא קשור לאדם. אדם זה עץ. עוד רגע נבהר את זה. סוכות, סוכות זה מים, מים לא קשור לאדם. אילן, אילן זה סוגיה של אדם. עץ, עץ זה סוגיה של אדם. בראש השנה של עצרת, כן, פה נולד הצורת אדם שכמו שהגמרא אומרת, ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם. זה פסוק, בישעיהו אם אני לא טועה. ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם. עם ישראל נקרא אדם. אומרת הגמרא, אתם קוראים אדם ואין אומות כוכבים קוראים אדם. אבל הם גם בני אדם, הם נבראו אדם, יש אדם. כן, נכון, יש אדם ויש אדם. ברור שהם בני אדם. אף אחד לא טוען שגויים לא בני אדם. אבל יש איזושהי בחינה מיוחדת אצל ישראל שאתם קרואים אדם, ואין עובדי כוכבים קרואים אדם. אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל יטמע, זה באדם יהודי. גוי,
ומתמה במגע, מת. מת גוי יהודי, מת גוי ומתמה במגע, לא מתמה באוהל. תומת האוהל, בלי להיכנס מה זה עכשיו. זה אדם כי ימות באוהל. אתם קוראים אדם. בין אומות קוראים קוראים אדם. מה, הם לא בני אדם? הם בני אדם. אבל יש משהו... אדם של חג השבועות. חג השבועות זה יום דין של יהודים, זה לא שייך לגויים. ראש השנה, כל באי עולם, כל מי שבשם אדם יקרא, כן, צאצאים של אדם הראשון, של נוח, כולם. כולם נידונים, כל באי עולם נידונים ביום הזה. שתי צורות אדם, עכשיו קצת נבהר. התורה אומרת שהאדם, כי האדם עץ השדה. זה לא שיר, זה פסוק. פסוק בתורה. כי האדם עץ השדה, אדם הוא עץ. אז האדם הוא עץ. מקום העבודה של האדם. מקום העבודה של האדם זה מקום שנטעו בו עצים. פסוקים, נקרא לכם. והייתה השם אלוקים גן בעדן מקדם. מה נוטעים? זרעים, תבואה נוטעים, תבואה זורעים. עצים נוטעים. גן עדן זה המקום של נטיעות, של עצים. והייתה השם אלוקים גן בעדן וקדם. ויצמח השם אלוקים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. רגע, ואיפה פרחים? בציורים מציירים גם פרחים. בתורה לא כתוב. כתוב, ויצמח השם אלוקים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. עצים, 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 עצים. ואיתה. ויקח השם אלוקים את האדם, ויניחהו בגן עדן, לעובדה ולשומרה. לעובדה מצוות עשה, לשומרה מצוות לא תעשה. כל ישמר פן ולאו, זה מצוות לא, לא תעשה. האדם הוא עץ. איפה אלוקים שם את האדם? במקום שנטעו בו רק עצים. ומה התפקיד שלו? לעבוד שם. הוא עץ במקום של עצים. מה העבודה? מקום העבודה זה מקום של נטיעות עצים. מה העבודה? עץ חיים היא למחזיקים בבית תומכי המאושר. התורה. התורה איך היא נקראת? עץ. האדם עץ. העבודה נקראת עץ. מקום העבודה זה מקום של עצים. התור אומר, אשר נתן לנו תורת אמת. מה הפירוש נתן לנו תורת אמת? פירוש תורת אמת היא תורה שבכתב. וחיי עולם נטע בתוכנו. מה זה חיי עולם נטע בתוכנו? זו תורה שבעל פה. כל אחד צריך להכניס אותה. ספר תורה יש, בארון פה מאחוריי. תורה שבעל פה זה כל אחד צריך ללמוד, ללמוד. חיי עולם נטע, נטיעה. זה עץ, הכל עצים. נטע, לא נתן לנו. חיי עולם נטע, נטע, נטיעה, נטע בתוכנו. דכתיב דברי חכמים כדורבנות וכמסמרות נטועים. ככה מביא התור. אומר המשנה ברורה בהקדמה למשנה ברורה. אנו אומרים בברכת התורה וחיי העולם נטע בתוכנו. הוא רצה לומר שבתוכנו האומה הישראלית נטע הקדוש ברוך הוא נטיעה שנוכל לחיות בה לעולם. כי התורה היא לנפש כמו עץ החיים שבגן עדן, שהאוכל מפרי הוא חי חיי נצח. אז חיי עולם, חיי עולם זה עולם הבא, נטע בתוכנו. זאת אומרת, מקום העבודה שאלוקים שם את האדם זה גן עדן, מקום של נטיות. האדם עצמו הוא עץ, העבודה זה התורה, היא גם עץ. עץ חיים מלמחזיקים בה. וחיי עולם נטע בתוכנו, זה העולם הבא, הוא נטע. העולם הבא זה עץ. ואנחנו אומרים את זה בבוקר גם כן, בתפילה, אחרי ברכות התורה. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. השכר הוא כמו עץ. בעץ לא נוגעים, העץ הוא עץ. הוא מוציא פירות, פירות. בינתיים אתה יכול לאכול פירות והעץ לא נגמר. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. העץ, העץ עצמו, הוא שמור לעולם הבא. כשנגיע לשם הוא ימשיך לעשות פירות, אנחנו נאכל פירות ונאכל פירות ונאכל פירות בלי סוף. אבל כבר עכשיו יש גם כן קצת בונוסים. אפשר גם פה לקבל קצת מהפירות. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם. אתם שמים לב שהכל זה עצים? הכל זה עצים.
חג השבועות נידונים על פירות האילן. חג השבועות הנושא שלו זה עץ. אבל פה נידונים על פירות האילן ממש, אבל על בני האדם שהם מוגדרים כאילנות. מה הכוונה על אנשים שמוגדרים כמו אילנות? מה הכוונה של זה? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בעולם יש חי צומח. דומם לא עושה פירות. כולנו יודעים, דומם זה דומם. אבל חי וצומח עושה פירות. שימו לב, בחי פרה היא מולידה פרות. פרה היא יודעת להוליד, היא יודעת לעשות משהו אחד, להוליד כמו מינה. היא מכפילה את עצמה. אין פה חידוש. אין חידוש. פרה מוציאה פרות. בעולם הצומח, כן, אז הכפלה של דבר, סתם, הכפלה של דבר זה לא נקרא חידוש. זה אותו דבר. בעולם הצומח, אז יש חלוקה לשניים. יש לובש צורה ופושט צורה, למשל. אני לקחתי ירק. מה ההגדרה של ירק? שאין גזעו מחליף. על מה מברכים בורא פרי האדמה? גווניה. גווניה זה, בעצם זה גידול חד שנתי. אתה נוטע אותו, הוא מוציא פירות, והוא מת. אין לשנה הבאה, אין עץ עגבניות. עכשיו, זה לא משנה מה הגודל שלו, זה יכול להיות שיח ענק, אבל הוא מת, הוא חד שנתי. יכול להיות עץ קטנטן, אם הוא מחזיק, הוא עץ. זה לא לפי הגודל, אלא זה ההגדרה. הוא משנה לשנה או שלא, הוא מת כל שנה. מת כל שנה זה אומר ששמת זרע באדמה, הזרע הזה מתקלה. הזרע הזה פשט צורה ולבש צורה של משהו אחר. זה התהפך מדבר לדבר. זה לא חידוש. זה שינה, הוא התחפש. הוא היה נראה כמו זרע, עכשיו הוא נראה כמו עגבניה. לובש צורה ופושט צורה. זה גם לא נקרא חידוש. אילן, עץ, פה יש משהו שהוא מתחדש. העץ הוא עץ. העץ הוא עץ. העץ לא מת, עץ. והוא עושה דברים חדשים כל הזמן. פירות, והפירות לא במקום העץ. עכשיו, הפרי זה לא עץ. בעולם החי, אז בעצם זה אותו הדבר שמכפיל את עצמו. עץ, העץ לא מכפיל, עץ לא מוליד עצים. עץ מוציא פירות. פרי זה לא עץ. לכן כשחזל רצו לתת משל, או התורה, רצתה לתת משל הכי קרוב לאדם שהוא מייצר דברים חדשים, אז מכל הטבע הם בחרו באילן כמשל. זה לא שרק אילן הוא חדש והשאר לא. בסוף בסוף כולם אותו הפרינציפ. לובשים צורה, פושטים צורה. אבל אם אני אסתכל על עולם החי, עולם החי זה הכפלה של אותו דבר. הצומח בזרעים זה דבר, זה מתקלה ונהיה במקומו משהו אחר. זה מתקלה ונהיה במקומו, כאילו הוא מתחפש למשהו אחר כל פעם. משתנה. אילן לעומת זאת, האילן נשאר אילן והוא עושה פירות חדשים, עושה פירות חדשים, עושה פירות ככה כל הזמן. והפרי זה לא כמו בעולם החי. הפרי זה לא האילן, זה משהו אחר. תנסו לאכול עץ תפוזים, לא טעים, אבל התפוז יש לו טעם. זה לא, העץ לא מכפיל את עצמו. העץ הוא עץ, הוא מוציא פירות, משהו חדש. אז כשרצו, כן, תת לנו דוגמה, דוגמה מוחשית, משהו מהטבע שהכי קרוב למושג אדם, קוראים לזה עץ. אדם אמור לחדש דברים. להיות שייך לעולם של חידושים. היה צריך להיות שייך. ויברא אלוקים את האדם, בצלמו. בצלם האלוקים ברא אותו. צלם. אומר הגאון מווילנה, צלם זה גימטריה עץ. צלם, גימטריה עץ. ואנחנו בצלם אלוקים. אומר הנפש החיים, כן, מי שיקרא הנפש החיים, מאוד חשוב, פרק א', פרק ב', פרק ג'. אז הוא אומר, כך הוא מתחיל. הוא מתחיל את הפסוק הזה, והעברה אלוקים את האדם בצלמו בצלם אלוקים ברא אותו. אז הוא אומר, עומק פנימיות עניין הצלם, אז הוא אומר, הוא מדברים העומדים ברומו של עולם, והוא כולל רוב סתרי פנימיות הזוהר. טוב. אז אפילו מי שנוסע לרשב"י לא שייך בדברים האלה.
בסדר. כמובן, מי שלא נוסע לרשב"י, אבל אפילו מי שנוסע לרשב"י, לא שייך. טוב, בסדר. אמנם הוא אומר, כאן נדבר במילת צלם בדרך הפשטנים הראשונים. פשוט, הוא אומר. חיים ולוז'ינר, תלמיד של הגויים. דבר פשוט. אז הוא אומר, מילת צלם, צלם בעברית מודרנית זה כמו צילום. צילום זה העתק, נכון? אתה רואה צילום של מישהו, אופ, זהו. מזהה, אחד לאחד. לבורא עולם אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, אנחנו לא בצלמו. מה זה צלמו? אנחנו נראה כמו בורא עולם? זה ודאי לא הפירוש. הוא מביא, ומה דמות תערכו לו, כל מיני פסוקים הוא מביא, זה ודאי שלא. אלא הוא אומר, צלם זה כמו דמיון, אבל במשהו. זאת אומרת, יש איזשהו דמיון בין אדם לבין בורא עולם. וזה הכוונה הצלם. לא שבדיוק אותו דבר, אלא דמיון מה? הוא מביא פסוק כמו, דמיתי לקעת מדבר. כן, הנביא אומר שהוא דומה לקעת מדבר. קעת מדבר זה בעצם זה ציפור, ציפור שבמדבריות. אז אומר, נפש החיים, מה הוא התכוון להגיד? שנהיה לו מקור וכנפיים? בוודאי שלא. רק הוא אומר, אני, במשל, אני דומה במשהו כמו לציפור במדברית הזאת, שהיא נודדת והיא בודדה. אז גם אני ככה. דמיתי, אני דומה לקעת מדבר. כן, לציפור מדברית כזו שהיא בודדה והיא... אבל לא שאני ציפור, אני לא ציפור. דומה, צלם זה דומה. ואז הוא אומר, במה אנחנו דומרים לאלוקים? במה? אז מה הדמיון המשהו הזה? מה? אז בתורה כתוב, בצלם אלוקים. בצלם אלוקים. לא בצלם א' ד' נ' י', לא בצלם שקאי. בצלם אלוקים, ככה כתוב בתורה. מה זה אלוקים? אז התור מביא אלוקים, זה תקיף, הוא בא על הכוחות כולם. כל מה שאנחנו רואים, אלוקים בורא את זה. העולם נברא בשם אלוקים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. נכון? ככה כתוב. הכל נברא במילה אלוקים. אלוקים הוא בשם הזה נברא כל מה שאנחנו רואים. ואז הוא אומר, כשבן אדם למשל בונה ארון, אז הוא לוקח עצים, והוא חותך אותם, מסדר אותם, מרכיב אותם, והוא בונה ארון. הבן אדם לא ברא את העצים, הוא לוקח עצים שכבר יש, רק הוא מסדר אותם איך שהוא רוצה, והוא עושה ארון. אבל הארון בעצם בנוי מדברים שלא הוא עשה, אלא דברים שיש. אנחנו יודעים לייצר יש מיש. אחרי שהנגר עשה את הארון, הנגר יכול ללכת, הנגר יכול למות, זה לא משנה, הארון נשאר. עד שמישהו לא יהרוס אותו, הארון נשאר. הוא לא קשור לנגר יותר, הנגר רק עשה אותו, בנה, סידר אותו. זה כשבן אדם עושה משהו. אבל כשבורא עולם בורא את העולם, זה לא ככה. בורא עולם, כשהוא ברא את העולם, הוא המציא יש מאין את החומרי גלם. נכון? זה לא שהיה לו מחסן עם חומרים ומזה הוא בנה עולם. לא היה מחסן, לא היה כלום. הוא ברא הכל, יש מאין. בורא. זה בורא. וגם אחרי שהוא ברא, עכשיו זה לא שהעולם זה כמו אהרון, אהרון קיים, הנגר יכול ללכת. לא. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. העולם לא יכול להחזיק רגע בלי שבורא עולם כל הזמן מחיה אותו, מחיה אותו, נותן לו קיום. כל הזמן מקיים אותו, כל הזמן. בזה, כשבורא עולם, כן, בורא את העולם, אז הוא גם המציא אותו יש מאין, והוא גם ממשיך לקיים אותו. ואחרי כן תראו בפסוק כתוב, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, כאמור לעושה הורים גדולים. כי לעולם, מה זה כאמור לעושה הורים גדולים? מה זה כאמור? כמו שכתוב בתורה, לעושה הורים גדולים. מה מתכוונים פה להגיד? מה זה לעושה? לעשה. לא, הוא עושה כל הזמן. המחדש בטובו בכל יום, בורא עולם כביכול, בורא את העולם כל שנייה מחדש, כל שנייה מחדש, כל שנייה מחדש, הוא בורא אותו. אומר בא, כן, המסדר התפילה, כאמור, כמו שכתוב בפסוק, לעושה הורים גדולים, לא לעשה הורים. הוא לא עשה, הוא עושה אותם, כל רגע, כל רגע. השמש כל הזמן היא נבראת מחדש. מחדש אותה, מחיה אותה. אומר הנפש החיים, בזה בן אדם דומה לבורא עולם. בורא עולם נתן לאדם יכולת שבמעשה קטן, קטנטן שלו, לטוב או לרע, הוא בורא עולמות ומחריב עולמות. הוא בורא עולמות ומחריב עולמות. הוא מקיים את העולם. אל תקרי בנייך, אלא בונייך. מי שלומד תורה, הוא בונה את העולם. איזה בונה? העולם בנוי.
ההפך, מי שלא מתורה, עלה אותנו למדו שזה בטלן, לא עושה כלום, שילך עשה משהו. בסידור כתוב לא ככה, שמי שלומד תורה, אז הוא בונה את העולם. הוא בונה. כי העולם הוא נשען, העולם נשען על כוחות רוחניים אדירים שמחיים אותו בכל רגע. למי בורא עולם מסר את זה? מסר את זה לבני האדם. גוי שלומד תורה לא מקיים את העולם. גוי לא שייך בדברים האלה. היצור היחיד בעולם שיודע לחדש דברים, ליצור דברים שהם חדשים, זה רק יהודי. בכל מעשה הוא בונה עולמות, וחס וחלילה הפוך, הוא משמיד. עושה חורבנות. נקודת חידוש יש רק באדם יהודי. הוא אילן. הוא אילן, עניינו עץ. האדם עץ השדה. שמו אותו במקום שנוטעים בו עצים, גן עדן, גורשנו משם. עדיין, מה קיבלנו? עץ חיים מלמחזיקים בה. תלמד תורה, תקיים את התורה, אתה בורא עולמות חדשים, אתה מחדש דברים, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. לאן נגיע בסוף? נגיע בסוף למקום המחודש, שהוא לא העולם הזה. העולם הזה זה מה שיש, אמרנו זה בסימן של כללה העולם פה. זה מה שיש, זה מה שיש. אין ברכה בדבר גלוי, רק בדבר סמוי. נגיע למקום שהוא שייך כולו לריבוי וברכה. זוכרים בשיעור שעבר דיברנו, הלכו מחיל אל חיל, מחיל אל חיל. לא עולם מוגבל, עולם אינסופי. עולמות. אבל את הדברים גבוהים. כך אומר ה... כמו שאומר הנביא ישעיהו, ואשים דבריי בפיך. בורא עולם את הדברים שלו, דברי התורה, שם לנו בפה. אנחנו לומדים תורה, ואז מה? לנטוע שמיים וליסוד ארץ. אנחנו בוראים שמיים בארץ. אני בורא שמיים. כן, אתה בורא שמיים בארץ. אז בצלם אלוקים, אומר הגואל, מה זה צלם? צלם זה עץ, גימטריה עץ, 160. צלם זה עץ. אתה עץ, עץ יודע לחדש דברים. אומר התלמיד שלו, נפש החיים, כן, מה זה בצלם אלוקים? אתה בורא עולמות, מחדש דברים חדשים. אתה בורא עולמות, חלילה וחס, גם יודע להחריב אותם. טיטוס, עם כל הצבא, כן, כבש את כל העולם, כל האימפריה הרומית. הוא יכול רק לשבור בלוקים של בית המקדש בעולם הזה. הוא לא יכול לגעת בבית המקדש של מעלה. את זה רק היהודים יודעים לעשות. כשהוא התגאה על עצמו, אמר, החרבתי בית המקדש. יצא בת כה ואמרה לו, קמח תחון תחנת. בית הרוס הרסת. מה שלמעלה כבר נהרס כבר, זה היהודים כבר הרסו. כששם הרוס, פה מה נשאר? כלום. זה רק ציפה, זה תשבור אתה, זה גם גוי יודע לעשות. לשבור אבנים, לזרוק אבנים, זה בסדר, זה גם גוי יודע לעשות. הם שייכים לעולם הזה, לעולם הזה זה... ומפני מה אמרה התורה, הביאו שתי הלחם בעצרת, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה. מפני שעצרת זמן פירות האילן. בחג השבועות מביאים שתי לחם, זה הקורבן היחיד שהוא חמץ. זה עשוי מחיטה. למה מביאים כזה קורבן? אומרת הגמרא, מפני שעצרת זמן פירות האילן. זה זמן של פירות האילן, ונידונים על פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. אני אשאל, מה פירות האילן? שיביאו שתי מנגו, שיביאו שני רימונים, אני יודע מה, מה? אתה מביא חיטה. חיטה זה לא עץ. חיטה זה לא עץ. מה מביאים חיטה לפירות האילן? זה לא ממינו בכלל. אומר רש"י, ואני שמעתי דרבי יהודה לתעמת, זה שיטת רבי יהודה לתעמו. מי אמר את זה? זה רבי יהודה. דאז לה כמאן דאמר בסנהדרין, עץ שאכל אדם הראשון חיטה היה. וזה חז"ל אומרים שעתידה חיטה להיות, להתאמר כמו עץ תמר, להיות גבוהה, לעשות פירות. החיטה במקור זה היה עץ. זה היה עץ. וזה העץ שהיה עץ הדעת. וזה העץ שאדם הראשון אכל ממנו. וזה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ואכלת בכללה, ואכלת את עשב השדה, זה העץ הזה נהיה עשב. זה מה שקרה. ואדם הראשון, ככה בחז"ל זה מופיע, הוא בכה, אמר, אני וחמורי נאכל באבוס אחד. עשב זה בהמות אוכלות. בני אדם הם עץ, הם מחדשים. הם צריכים לאכול מעצים. החיטה במקור הייתה עץ.
ועתידה החיטה לחזור להיות עץ כשעבר משיח. ועתיד לחזור, כמה גמרא אומרת. אבל בינתיים, כן, בינתיים, כמו שאתה אומר, כן, עתיד להצמיח גלוסקמות. זה יהיה עץ גדול שיוציא לחמים. ככה זה יהיה לעתיד לבוא. אבל בינתיים אנחנו אוכלים חיטה. צריכים כל שנה לזרוע מחדש. כל שנה לזרוע מחדש. זה בחינה של בהמה. לובש צורה, פושט צורה. לא מחדש את דברים. אנחנו בחינה של אילן. אז בחג השבועות, ביום שהאדם נידון בו, איזה אדם נידון בחג השבועות? האדם שעניינו לעשות חידושים, האדם היהודי, בחינת אילן. זה עוד יום דין. יש יום דין שכולנו נידונים בו בראש השנה. אנחנו נידונים כבני אדם. אבל יש עוד יום דין. עוד יום דין על כל הרוחניות שלנו. זה בחג השבועות. שם דנים אותנו כעץ. אתה עץ שעושה פירות או מה אתה בכלל? חיטה זה מאכל אדם. למה? כי זה עץ. בעיקרו זה עץ. כן, חז"ל אומרים שמרחיקים מצוותו של תינוק, משעה שהוא אוכל מחיטה. מתחיל לאכול מאכלים, כן, כבר לא יונק, צריכים להרחיק. עץ, נכנס בו הדעת, נכנס בו עץ, לא משנה, הרבה דיבורים על זה, הכל קשור להכל, הכל קשור להכל. פלאי פלאות. וזה מה שכתוב בתורה, בבריאת העולם, דשא עשב מזריע זרע למינהו. מלא מלא. עץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו. ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים, שרץ המים, למיניהם. ואת כל עוף כנף, למינהו. כל דבר למינהו, למינהו, מלא. הכפלות, הכפלות, הכפלות. נפש חיה למינה, בהמה והרמס וחייתו ארץ למינה. יש יצור אבל אחד שלא כתוב עליו שלמינהו, זה האדם. אדם אין למינהו. אנחנו לא הכפלות. אנחנו לא כמו אלף בהמות, יש להבדיל אלף בני אדם. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. בני אדם לא שוקלים בקילו. כשמישהו יגיד כמה אנשים היו כאן בשיעור, לא יגידו כמה קילו ישבו מולי. יגידו כמה בני אדם היו כאן. אדם הוא לא הכפלות. אדם זה... רבי שמעון בן אלעזר אומר, תינוק בן יומו חי. תינוק, לא יודע להגן על עצמו, תינוק בן יום, אבל הוא חי. אין צריך לשומרו מן החולדה או מן העכברים. הם לא נוגעים בו. אבל עוג מלך הבשן מת, הבריאה של האדם הכי גדול שהיה בעולם. אבל אם הוא מת, צריך לשומרו מן החולדה או מן העכברים. שנאמר, ומרחם וחיתכם יהיה, ומרחם וחיתכם יהיה. ואז הוא אומר, כל זמן שהאדם חי, אימתו מוטלת על הבריות, כיוון שמת בטלה אימתו. הוא מת, הוא כבר לא עושה יותר חידושים. איזה אדם זה? זה אדם שהוא בר חידוש. אם אדם רואה שכלב רואה אותו ונובח עליו, תדע לך, הכלב מזהה. אתה יכול לעבוד על בני אדם, מי יהיה שאתה עושה פרצופים, מי יודע מה, אתה מתנדד בתפילה, עושה בעיניים ככה. על בני אדם אפשר לעבוד. כלב רואה אותך, הוא קולט ישר, אם אתה בן אדם או את הכלב. אם את הכלב הוא נובח עליך. אם חיות לא מפחדות מבני אדם, זה אומר שהבני אדם לא בני אדם. כי מוראכם וחיתכם, זה הייתה ברכה, בורא עולם נתן את כל עולם החיות לבני אדם, לשימושו של האדם, לשלוט עליו. פסוקים מפורשים, חומש בראשית. פרשת בראשית. ניתן לנו לבני אדם. בראשית, בנוח. כתוב בספרים, אם האדם, כן, מורא החיות עליו, החיות לא מפחדות מבן אדם. כי החיה מזהה, אתה לא בן אדם, אתה עוד בהמה. אתה עוד בהמה, אז אתה אחד משלנו. אם הוא בן אדם, צלם אלוקים. הבהמה רואה, יש צלם או אין צלם. פלאי פלאות. יש אפשרות לזייף צלם. יש הרבה אנשים שמזייפים צלם. כשאנחנו רואים, כולם בני אדם. נכון? כולם בני אדם. אתם יודעים, יש את... האדם הראשון היו שלושה בנים. הבל, קין, אחרי זה שת. הבל נרצח בלי ילדים. קין, קין וכל זרעו מתו. נכון? מכירים את הסיפור? קין מת, כולם מתו. נוח, צאצא של שת, של הבן השלישי של האדם הראשון. בגיל 130 הוא הוליד אותו. זה היה נוח. דור עשירי לאדם הראשון. אנחנו צאצאי נוח.
צאצאי שט. קין וכל זרעו מתו במבול. קין אחרי שהוא רצח את אבל, אז בורא עולם, כן, אומר לו, צא לגלות. נא ונא תהיה בארץ. קין אומר לו, והיה כל מוצאי יהרגני. מי יהרוג אותו? מי יהרוג אותו? אין בני אדם בעולם, זה היה הוא ואבל. את אבל הוא הרג, נגמר. מי יהרוג אותך? אתה לבד. חיות. הוא פחד מהחיות. אומר, אתה נתת לנו את החיות, כי לנו יש צלם. אני איבדתי את זה. החיות יהרגו אותי. קין, הוא יצר, כאילו, הוא כאילו בן אדם, אז ברור עולם שם לו אות וזה, שהחיות האלה לא יהרגו אותו. אני צריך משהו מיוחד לעשות. קין זה אדם שייצא, יצר, ייצר, צלם מזויף, צלם בלי צלם. קין בגימטריה זה צלם. אבל צלם מזויף. יש הרבה כאלה קיינים שמסתובבים. כאילו צלם. זה רק נראה ככה. רק נראה, זה לא אמיתי. זה נראה. אנחנו צריכים את הצלם, צלם אמיתי. זה חג השבועות, על זה נידונים, על זה תופסים אותנו. אתה בן אדם, יש לך צלם אלוקים, אתה מחדש חידושים, אתה בורא עולמות, אתה מחריבם. איפה אתה? איפה אתה? באיזה עולם אתה? איזה סוג יצור אתה? אומר הזוהר הקדוש, עומר לון, כן, אנחנו עכשיו גרם מתקרבים ל"ג בעומר, כולם מתרגשים, רבי שמעון, זוהר. אמר לן ראיה מאמנה. מי זה הראיה מאמנה, אתם יודעים? מוישה רבינו. אז אנשים אומרים, ראיה מאמנה, מה מוישה רבינו אמר את זה? ארבע חומשים זה מוישה רבינו, אתם יודעים. אפשר גם להתרגש גם מארבע חומשים. זה גם מוישה רבינו, לא? אמר. חומש דברים זה ממש, אלה הדברים אשר דיבר משה בעבר, הוא דיבר, הוא בעצמו דיבר. ראיה מאמנה, נקרא לחומש דברים, ראיה מאמנה. אנשים התרגשו מזה קצת. אומר לון ראיה מאמנה, דעה ודאי אמר קהלת, מה שהיה הוא שיהיה ומה שנעשה הוא שיעשה ואין כל חדש תחת השמש. ככה שגם המלך אמר, אין חדש תחת השמש. אין חדש, תחת השמש אין חדש, בבריאה שלנו אין חדש. אבל למעלה מן השמש אומר ראיה מאמנה, יש חדש, יש. ככה. אומר לון ראיה מאמנה, כך אומר הזויר. שלום המלך אמר, תחת לשמש אין חדש. כל מי שהוא ברור כאן במסגרת של תחת השמש, זה סוג בריאה, זה כל בעולם, כן? נידונים בראש השנה, בני אדם באשר הם אדם, רגדם בני הרגילים, תחת השמש. לא שייכים לעולם של חידושים, זה דין אחד בפני עצמו. אבל יש דין מיוחד בראש השנה השני, שזה רק לאלה שהם צלם, אלה שהם שייכים לפרשה של למעלה מן השמש. שם יש חידוש. תחת השמש אין חדש. אין חדש תחת השמש. אבל למעלה מן השמש יש, כך אומר הראיה מאמנה. יש חידוש, יש חידושים. אדם הוא לעולם לא מוכפל, זה לא כמו בהמות. בהמות סופרים בכמויות. בני אדם לא סופרים. יש אדם שהוא... אולי הוא חלוש, ואולי הוא לא חזק, כן, אבל הוא שווה הרבה. אדם זה תמיד נמדד באיכויות. לא בכמויות, לא במסת שריר, לא בגובה. זה שאנחנו היום מתרשמים מאנשים שהם, לפי המסת שריר שלהם, זה דפקט שלנו, כי אנחנו מתייחסים לבני אדם, כמו אל בהמות. כאילו, הורדנו את הצלם ונשארנו רק בהמות. בהמה, באמת שוקלים אותה. יזהרו בתלמיד החכם ששכח תלמודו. שכח תלמודו, לא יודע כלום. סני לי. סני, לא מכיר, לא יודע מי זה אבא שלו, מי זה אמא שלו, את הילדים. הוא לא מכיר, הוא לא יודע כלום, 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 כלום. כאבן שאין לה הופכים. זה גוף כביכול בלי נשמה. יזהרו בתלמיד החכם ששכח תלמודו. הוא אדם. שבור, זה היה השראת שכינה פה. בסדר, אז הבשר ודם שלו כבר לא תמיד מתפקד. אז מה? נכנס. אשת חבר כחבר. אשתו של הרב, זה אשתו, זה לא הוא. היא זה הוא, הוא זה היא. אבל היא לא יודעת כלום, לא יודעת לקרוא. זה לא משנה. קדושה בקדושה שלו, זה הם אחד. זה נשמה אחת מה שיש פה. זה מושגים אחרים. בני אדם זה משהו אחר. אומרת הגמרא, זה משנה, משנה בסנהדרין. לפיכך נברא אדם יחידי. ללמדך שכל המאבד נפש אחת מישראל מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא.
וכל המקיים נפש אחת מישראל, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. כולם מצטטים את המשנה הזאת, אבל הם מורידים מילה אחת. הם לא אומרים כל המציל נפש אחת מישראל. כל המציל נפש אחת, כאילו מה לעולם מלא, כל מי שמאבד, כאילו. כתוב מישראל. עולם מלא, יחיד, מה זה יחיד? הוא לא מוכפל. הוא יחיד כי זה יש חידושים שרק הוא יודע לחדש. מה הנקודה של החידוש? חידוש זה דבר חדש. חידוש במהות שלו, דבר חדש. אם אני אמרתי משהו ועוד מישהו, אז זה כבר לא חדש, כבר הוא אמר. לא, אתה מחדש. כי כמו שאתה אומר את החידוש הזה של הדבר תורה הזה, כמו שאתה מבין אותו, את המצווה הזאת שאתה מקיים, מעולם לא קיים אדם כמוך. לטוב ולרע. כן? זה המצווה עם ההרגשה המיוחדת שהייתה לך בשעה שקיימת אותה. אתה אפילו בעצמך לא יכול לעשות אותו מצווה פעם שנייה בדיוק אותו דבר. אדם זה חדש, במהות שלו. חדש, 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 חדש. האדם נברא יחידי. לכן אם מאבדים עליו, אומרים, טוב, לא נורא, יבואו שתיים במקומו. אין במקומו, יש משהו אחר. במקומו אין. חדש, כל האדם זה חדש. חדש זה אומר שלא היה, לא היה כזה. ולעולם כן, מתי בן דוד בא? עד שיגמרו כתוב נשמות שבגוף, עד שהאחרון ייוולד. מה, אי אפשר שאנחנו נעשה את כל מה שהאלה שיבואו אחרינו יצטרכו לעשות? נסגור את כל הפערים. אי אפשר. מה שהאדם האחרון שצריך לתקן, זה רק הוא יודע לחדש. זה חדש, זה לא היה. אני לא יכול להביא את החידוש שלו. אני יכול להביא רק את החידוש שלי. אנחנו בתפילה בשבת אומרים, ותן חלקנו בתורתך. תן לי את החלק שלי. כל אחד מבקש את החלק שלו בתורה. יש חלק שהוא רק שלו. חלקנו, לא תן חלק בתורה. כולנו על אותו חלק. לא, חלקנו, כל אחד יש את החלק שלו. חלק שהוא מיוחד רק לו. אני עכשיו אומר שיעור שאני שמעתי אותו. כן, זה אמיתי, זה לא אני, לא משלי. הכל שמעתי. אבל מה שאני עכשיו אומר, זה לא בדיוק מה שהוא אמר, זה מה שאני הבנתי. אתם שומעים, אתם לא שומעים את מה שאני אומר. כל אחד מכם שומע את מה שהוא מבין, ואין כאן אחד ששומע את השני, בדיוק כמו שהשני. כל אחד שומע בעולם המיוחד שלו, כל אחד פה זה חידוש בפני עצמו, זה שיעור בפני עצמו. וזה תורה הקדושה. על זה נידונים בחג השבועות. על זה נידונים. לכן אדם זה מילה בלשון הקודש שאין לה צורת ריבוי. אין אדמים. אדם זה יחידי. אין שתי אנשים. יש איש, אפשר להגיד שתי אנשים. אדם, האדם. אדם זה... כשרוצים להגיד הרבה, אז אומרים בני אדם. את הריבוי אומרים על הבני. אבל יש אדם. אדם זה לעולם אחד. בלשון הקודש אין, אין ריבוי שם. יחידי. זה ייצור חד פעמי. לא היה, לא יהיה כמותו. זהו, זה אדם. חדש. אז יש את המתחת לשמש. אנחנו מאוהבים במתחת לשמש. טוב, זה... זה העולם האוניברסלי. אבל אנחנו שייכים ללמעלה מן השמש. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה. ואין כל חדש תחת השמש, זה תחת, יש מעל. אנחנו דע מאין באת ולאן אתה הולך, אתה לא מפה, אתה משם. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, הקרן קיימת לעולם הבא. אתה עץ, אתה עושה חידושים. אתה צלם, צלם זה גמטריה עץ. להיזהר, לא להיות קין. קין זה גם, גם עץ. זה גם צלם. אבל צלם מסוג אחר. צלם מזויף. לא לזהף את הצלם. להיות צלם אורגינל. חידושים, חידושים. כן, לכבוד ל"ג בעומר. רבי שמעון בר יוחאי אומר. רשב"י. האריז"ל אומר ש... שכשאומרים שם של מישהו, תנא או המורה, אז הוא בא. אז הוא בא ונעמד פה. עכשיו אנחנו נגיד משהו בשם רשב"י, זה תוספת, זה גם גמרא בבסרה. אבל זה ודאי כתוב. אז רשב"י בא לפה. כשרוצה לבקש בקשות, אחרי השיעור, רשב"י פה, אפשר לבקש. אם אתם מאמינים לאריז"ל, כן? אדם רציני, אפשר לסמוך עליו. אומר רבי שמעון בר יוחאי,
זו מרגלית טובה שהייתה תלויה בצווארו של אברהם אבינו. לאברהם אבינו הייתה לו מרגלית. אנחנו עושים עניבה זכר למרגלית של אברהם אבינו. היה לו מרגלית, תלויה לו על צווארו. אומר הגאון, מה זה מרגלית? מה היה לו שרשרת? מה היה לו? לא, הוא היה קורא על צוואר, זה שם יוצא הכל. יש מרגלית טובה בצוואר. מהצוואר שלי, אברהם אבינו, היה משהו טוב, מה? הוא היה קורא בשם השם. היה נתן מתנה טובה לעולם, היה קורא בשם השם. הכל יוצא מהגרון, נכון? כך אומר הגאון, זה הכוונה מרגלית. חז"ל מדברים בשפה של משלית. אנחנו לא עץ, אנחנו בני אדם. אבל הדבר הכי קרוב לרעיון שאדם זה עץ. משל. אז מרגלית טובה שהייתה תלויה בצווארו של אברהם אבינו, שכל הרואה אותה מיד מתרפא. מיד נהיה בריא. אומר המהר"ל והגאון, הם שניהם מדברים באותו סגנון. למה מי שרואה את מה שאת המרגלית של אברהם אבינו מיד מתרפא? זה אומר מכיוון שהמרגלית הזאת, מתי אדם נהיה חולה? מה זה מחלה? פעם דיברנו על זה. מה זה מחלה בגוף של האדם? בגוף של האדם יש זרימה של חיים בצורה טבעית. כשאדם אוכל דברים לא טובים, הוא עושה דברים לא טובים, אז הוא עושה קטיעות של הזרימה. זה המקור ל... כשמנתקים את הגוף ממקור החיות שלו, אדם נגיד, בצורה הכי פשוטה, אדם לא יאכל אוכל. אז אין בעצם, הוא מנתק את הגוף מחומרי התזונה. הניתוק, הוא יוצר מחלה בגוף, הגוף יקרוס. צריך לחבר אותו, תמיד ל... כן, בגוף יש, כן, זה לכן הרפואה בלשון הקודש היא נקראת תעלה. כן? תעלה. הרמב"ם אומר, יש מחלה שאין לה תעלה, אין לה רפואה. למה רפואה נקראת תעלה? תעלה זה מקום של זרימה. רפואה זה זרימה נכונה בגוף. ברגע שיש קטיעות בזרימה הזו, יש הרבה שיטות ריפוי שבנויות ממש על התזה הזו. בגוף צריכה להיות זרימה של כל הזמן לדאוג שהכל יגיע לכל מה שצריך והגוף עובד יפה. תעלה. העולם מתנתק מבורא עולם. העולם מתנתק מבורא עולם, זה מחלה נוראית. אי אפשר לחיות ככה. מרגלית טובה הייתה תלויה בצווארו של אברהם, שהיה קורא בשם השם, הוא גילה שיש בורא לעולם. כל מי שהיה מסתכל, מתחבר לתובנה הזו של אברהם, הבינו שיש בו יראי עולם, מיד נתרפא. כך אומר המהר"ל. משמת אברהם אבינו, אומר רשב"י, נטלה המקום מוטלעה בגלגל חמה. לקח את המרגלית הזאת, והוא שם אותה בשמש, בגלגל חמה. ראיתם? אי אפשר לסכם בכלל על השמש. איבדנו את זה, מה הכוונה? מה זאת אומרת לקחת, הרי לא הייתה מרגלית בכלל. הגאון אומר, זה לא רק משל. מה זה לקחת מרגלית וטלעה בגלגל חמה? ככה רשב"י אומר. מה זה? אז אומר הגאון, הגאון מווילנה, הוא מסביר. אברהם אבינו חידש, אנשים חיו בתוך עולם שעניין אותם רק תחת השמש. בא אברהם אבינו אמר, רבי ישראל, יש למעלה מן השמש, יש חידוש. באתם לפה לחדש, אל תהיו שקועים פה כאן ועכשיו. אנשים יושבים בסעודה, תעביר לי מה שיש שם, אתה יכול להביא את זה, תעביר, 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 תעביר. היה לו מספיק, שערות שלך כבר מלאה, תחנו כבר מאוכל, מספיק כבר. תחת השמש. איך אומרים? סמי בהמה. לא בשביל זה באנו לפה. לא בשביל זה באנו לפה. באנו לדברים אחרים. אברהם אבינו בא ואמר, רבי ישראל, יש בורא לעולם. יש מתחת השמש ויש למעלה מן השמש. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. הוא בא והסביר לאנשים, רבותיי, תסתכלו על העולם ותראו מה העולם. יש בורא לעולם. אחרי שאברהם אבינו נסתלק לבית עולמו, לקח בורא עולם את הדבר הזה, את הקריאה הזו של אברהם אבינו, והוא תלה אותה בגלגל חמה. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, כאמור לעושה הורים גדולים, מהיום והלאה, כל אדם כבר יכול להסתכל לבד על השמש, ולהבין שאם יש שמש, יש בורא לעולם. כבר לא צריך את אברהם אבינו. אחרי שהוא חידש את זה, הכניס את זה לעולם, עכשיו לבד תסתכל. מה, אתה לא רואה? מה, אתה דפוק? אתה לא קולט שיש בורא לעולם? מה, הכל פה לבד? החידוש הפעם ראשונה היה אברהם אבינו. אברהם העברי, כל העולם כולו מן העבר אחד. זה חידושים. חידושים. זה חידוש של אברהם אבינו. כל העולם כולו. הוא האבא הגדול שלנו. ומשם והלאה, אנחנו גם, כל אחד בחיים הקטנים שלו, הוא מחדש חידושים שהם רק שלו. יש חידושים שהוא יחדש לאחרים,
ויש חידושים שהוא יחדש רק לעצמו. הוא ירצה לספר למישהו, אין לו אפילו מי לדבר על זה. אף אחד לא מבין מה הוא מרגיש. אבל זהו, הוא עשה מה שצריך לעשות, הוא מחדש. על זה נדונים בחג השבועות. ספירת העומר הולכת לזה. כן, תחברו את מה שאנחנו רואים היום לשיעור מלפני שבוע, לשיעור מלפני שבועיים. כל השיעורים האלה זה הכל, זה רבי אחד אמר את הכל, זה רבי משה שפירא, לא אני. בשנים, כל פעם אמר בשנה אחרת משהו, אבל תחברו את הכל. זה המסע מפסח. פסח מקריבים עומר. עומר זה מאכל בהמה, שעורים. זה בהמה אוכלת. עד לחג השבועות, להגיע למצב שאתה הופך להיות למה? לעץ, לאילן. מביאים שתי הלחם, מאכל אדם. אם אתה בן אדם. אתה שייך רגע שבועות, זה יום דין בפני עצמו. אנחנו לפני חג השבועות, בדיוק כמו שלפני ראש השנה, אנחנו קוראים פרשה של תכלה שנה וכללותיה. שהשנה עם כל הכללות שלה, תכלה. שנה זה בעניינה, עניין של גילוי, זה יש פה כללה. צריך לברך את זה, תכלה שנה וכללותיה. היות שאנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, אלה שנשבענו על הר סיני וקיבלנו תורה, הפכנו להיות האלה של הצלם. אנחנו המחדשים הגדולים עכשיו. עכשיו זה אנחנו. במרוץ הלפיד הזה, מי אברהם אבינו? בדור שלנו זה אנחנו, אלה שנושאים את הלפיד. מגיע חג השבועות, אנחנו קוראים גם כפרשה של קללות. תחילת שנה. תחילת שנה של מה? של חידושים נפלאים. חג השבועות, זה יום הדין על זה. קוראים לפני כן. תכלה שנה וכללותיה. זה הגמורה. אז קצת ביארנו, קצת נתנו קצת טעם, כן? דברי חז"ל, אומרים חז"ל מדברים. דברו הרבה, אבל בסך הכל נדברו קצת ביחס למה שמוסתר בתוך מה שהם דיברו. אנחנו אומרים, בעזר השם זכינו קצת לגלות, קצת לתת טעם. טעם, בעזרת השם, תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה.